נראה שאלה מכוניות שאנשים בהם ניסו להימלט וננטשו ככה באמצע, באמצע הימלטות. נס שהוא לא עלה לכביש. נס אני לא... יכול להיות שהם לא ירו בו בהתחלה כי הם רצו שאנשים יתקרבו, אבל הוא גם עבר במזל. כן, הוא גם היה ראשון. אני אומר, בגלל זה לא ירו בו. The gunshots from here, from this area. אז אני לא לוקחת מכם שמות, נכון? אבל אני, לא, בסדר, אבל אני רק רוצה להגיד לכם שאני מעלה את זה ליוטיוב, יש לי ערוץ יוטיוב. אבל רק ישמעו את הכל, לא, אני עורכת את זה. לא, אני עורכת את זה, לא יראו את הפנים. בסדר, תודה רבה לכם. הרגתם אותי עכשיו, אבל בסדר. אני, תשמע, עוד יותר. כמו שצריך לתקשורת בהמשך, כי יש פה עדיין בלגן. אני יודעת, אני שומעת את הבומים, ואני גם לא... היינו אמורים להגיע לכאן בשעה 3:30, ועצרו אותנו שם בצומת טורים, כי אמרו שיש כאן חדירה של מחבל או משהו. כן. טוב, והאיקסים האלה זה סימן ש... מה אמרנו? בטוח לגב. הרכב נבדק. שהוא נבדק, אני יודע. זאת אומרת, אין מטענים, אין שום דבר. כנראה אחד האופנועים של המחבלים. יש כאן כתובת בערבית שמיד נראה אותה. רק שיהיה טוב.